Vai passar. Tem que blocks. Quer falar com essa blocking? Ma. Blog, יש לך בלוג, איזה יווי! אוקיי, מה רוצה לבנות? את יודעת ש... מה? את יודעת ש... אנשים מבוגרים בונים דברים, לא רק הורסים דברים. רק ילדים קטנים הורסים דברים, נכון? צריך לבנות, לא להרוס. מה את בונה? מה את בונה? יש לך קובייה? דיון תראי לכולם את הקוביות שלך קוביות?